אתם מכירים את זה שאתם מסתכלים על מוצר ויש רק רכיב אחד שהוא לא טבעוני, ואתם חושבים לעצמכם, אוף, אם רק מישהו היה חושב על להוציא את הרכיב האחד הזה. אז זהו, שמישהו חשב על זה, וגם עשה את זה. אז בואו נחזור אחורה רגע. ב-2018, ויגן פרדלי חשבו על רעיון גאוני, לקחת מוצר לא טבעוני ולהפוך אותו לטבעוני. הם בעצם החליטו לעזור, בחינם, לחברות הכי גדולות במשק, להוציא ביצים וחלב ממוצרים שיש בכל בית. והם לא סתם אומרים, נו מה הבעיה, פשוט תשימו חלב סויה במקום ביצה. הם ממש הקימו צוות שלם שמורכב ממומחים, קונדיטורים, מהנדסי מזון, ולפרויקט הזה הם קראו מהנדסי מזון. התחילו בלתבן עוגיות, עוגות, חלות, קאפקייקס, וסוף סוף הם הגיעו למוצר שכל כך חיכינו לו, להולי גרייל של המוצרים הלא טבעוניים, שוקולד. הרי כולם אוהבים שוקולד, ובמפעל רונת רצו שהוא יהיה נגיש לכמה שיותר אנשים, שזה אומר להוציא את החלב. יר, אני מדייקת? את מדייקת. כולם אוהבים שוקולד, והחלטנו לעשות שוקולד טבעוני מחומרים טובים, טבעיים, לא מכימיקלים. אנחנו מעבירים את כל החברה ל-100% טבעונות, וכמובן, לא יכלנו לעשות את הדבר הזה בלי טל המאמנת. כמו כל מוצר שאנחנו עובדים עליו, אנחנו שומרים על האיכות שלו, על הטעם שלו, על הנראות שלו, ממש זה למוצר המקורי שממנו אנחנו מתחילים את העבודה מההתחלה. זוכרים שאמרתי לכם שכל התהליך הזה עבור החברות הוא בחינם? אני אחת מאלפי חברי ויגן אקטיב שתורמת לפרויקט מהנדסי מזון. אז מה איתכם? כבר טבענתם מפעל שוקולד שלם? רוצים להצטרף? לחצו על הלינק למטה. שהוא למעלה, הוא בביו, לא אמרו לי, אני חדשה, פשוט,